אתה לא רק שדן את הקדוש ברוך הוא לקף זכות ואמר על כל דבר הכל מאת השם והכל לטובה, אתה ידע עוד דבר, אתה ידע שהאדם בעולם הזה וכל אדם בעולם הזה, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, כל אדם יש לנו מה לתקן, לא סתם באנו לעולם. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם, את כל אחד מאיתנו, לעבור פה איזשהו תיקון. יכול להיות במידות, יכול להיות בתאוות, יכול להיות בכל מיני בחינות. לכל אדם יש תיקון. והעבודה שלנו זה כל פעם להתבונן מה אנחנו צריכים לתקן. וכשהאדם עובר עליו איזושהי מציאות מסוימת, או גם בלי שיעבור עליו, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לדעת מה אני צריך לתקן. כשאדם יודע את הנקודה הזאת ומבין שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותו, את מאורעות החיים שלו, את כל המהלכים שקורים איתו, שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בדרך כזאת, כדי לעזור לנו לעבוד על עצמנו, לתקן את עצמנו. ויש לי מה לתקן, כי אדם שלם, אז הוא כבר אז לקחו אותו. אז הוא לא צריך להיות פה, הוא כבר עולה לגן עדן. פה אנחנו, זה עולם העבודה, באנו לעולם בשביל לתקן. כשאדם יודע את הנקודה הזאת, אז זה, אומר רבנו, זה הנקודה השלישית של הטעם. הטעם תמיד אמר לאשתו, אני לא מוצלח. אני לא מוצלח, אז הקדוש ברוך הוא יודע למה אני לא מוצלח. כי אני רואה שאני, כדי לתקן את מה שאני צריך לתקן, אני צריך להיות לא מוצלח. ואם הייתי מוצלח, לא הייתי יכול לתקן את מה שאני צריך לתקן. דוגמה, איך זה יכול להיות שלא מוצלח יעזור לי לתקן? ניתן דוגמה לדבר כדי להבין את זה קצת, הלכה למעשה. יכול להיות זה כמעט לא מצוי אצלנו, בדור שלנו, אבל פעם היה כזה דבר. היה יהודי שבא לעולם הזה לתקן את מידת הגאווה. אבל בדור שלנו אין גאווה, אף אחד לא צריך לתקן את מידת הגאווה. אנחנו מתוקנים במידת הגאווה. זה דור מתוקן במידת הגאווה. אף אחד מאיתנו לא מתגאה, ברוך השם. אבל כשאדם יש לו גאווה, וזה הוא בא לתקן. אחד הדברים שהוא בא לתקן זה מידת הגאווה. אם הקדוש ברוך הוא יעזור לו להגיע להצלחות, בעולם הזה. מה יקרה? הרי הוא בעל גאווה. אז מה הבעל גאווה? מאיפה הבעל גאווה חי וניזון? הגאווה שלו, מאיפה היא מקבלת את החיות שלה וגדלה עוד ועוד? מההצלחות שיש לו בעולם הזה. אז לפעמים ההצלחה שיהיה לאדם בעולם הזה, זה לא רק שזה לא יעזור לו לתיקון שלו, נהפוך הוא. זה רק יגביר את הקלקול. אם אדם, זה כלל גדול מאוד, אם אדם רואה הרבה פעמים באים מספרים לי, אתה יודע, אני מרגיש שאני כישלון גדול. בדרך כלל, אם אדם מרגיש ככה, תדע לך משמיים מרמזים לך. אתה צריך לעבוד על נקודת הגאווה. עכשיו באמת לא צריך להתבייש. כי אמרנו קודם, בלשון סגיד נאור, שבדור שלנו אין מי שצריך לעבוד על הגאווה, אז אין בדור שלנו מי שלא צריך לעבוד על זה. אין כזה דבר. זה דור שבא לתקן את הגאווה. אחד הדברים הראשונים שבאנו לתקן זה מידת הגאווה. אז לכן צריך לדעת, אם פתאום ספגתי איזה ביזיון, נכשלתי באיזה דבר, צריך לדעת, זה טובה נצחית ונפלאה מאוד הדבר הזה, שאני עובר את הדבר הזה. למה? כי זה יעזור לי לבוא לתיקון עמידת הגאווה. הנה ראיתי, אני לא הכי מוצלח בעולם, עד הרגע הזה חשבתי. כשאדם מבין את זה ומסתכל, מתחיל להבין שהדברים שקורים לו, זה כדי לעזור לו להגיע לתיקון שלו, זה היה הנקודה השלישית של הטעם. ולכן הוא ידע, הגיע למדרגה כזאת, שאדם ידע לשמח מהכישלונות שלו. לכן אשתו אומרת לו, מה אתה שמח? אז אתה עושה את הנעליים הכי גרועות בעיר, כולם סנדלרים יותר טובים ממך, ואתה שמח כאילו אתה מספר אחד. הוא הבין, אתה מבין, שהכישלון שלי זה ההצלחה האמיתית שלי. למה? כי ככה הקדוש ברוך הוא עשה. ואם הקדוש ברוך הוא עשה לי כזה דבר, זה ההצלחה האמיתית שלי. זה הנקודה השלישית של אדם. הנקודה השלישית של הטעם שהוא הבין, באתי לעולם לתקן, וכל מה שקורה לי זה עזרה בשבילי להגיע לתיקון שלי. זו הנקודה השלישית.